הם מצליחים להשתלב כמעט תמיד בבתי ספר רגילים, ויש להם יכולות שכליות מיוחדות במינן. אבל אחרי הצהריים הם יישארו לבדם. ילדי תסמונת אספרגר שנמצאים על הרצף האוטיסטי מתקשים למצוא חברים. אלון שרביט עם מי שרוצים מאוד להיות חלק מאיתנו, ויש להם הרבה מה לתרום. הנה. תארו לכם עולם שבו נקודת המבט על כל מה שסביבכם אחרת. מה שבעיני הכלל שולי, בשבילכם הוא העיקר. הפרט בציור חשוב יותר מהתמונה כולה. זה כאילו שהתרסקתי על כוכב אחר, שיש בו דברים שונים מכדור הארץ. ומה שברור לכולם, זר לחלוטין בשבילכם. לא של חול, לי ספר שמסביר על הכוכב, ויש בו דברים שונים מכדור הארץ. למשל, על חייזרים שמדברים יותר בקול רעם. אני יכול לגלות תוצאות על הכוכב, אז ולהבין עליו יותר, ולאט לאט להשתלב עליו. אלעד בחר בדימוי היצירתי הזה כדי לספר לנו מה מרגיש ילד שנולד עם תסמונת אספרגר. אלעד אובחן בעצם ביום הולדת 3. משהו הרגיש לי לא בדיוק. משהו היה ליד. הילדים האחרים היו שונים. אספרגר היא תסמונת על הספקטרום האוטיסטי, ויש לה מאפיינים שייחודיים רק לה. הזיהוי שלה בגיל מוקדם מבלבל. כל זאת משום הפער הגדול בין יכולות אינטלקטואליות להיעדר תקשורת וקשיים בקריאת המפה החברתית. מגיעים הורים עם ילד שהתכונות שהם מחזיקים כלפיו הן תכונות של יכולת אינטלקטואלית גבוהה, יכולת שפתית מאוד מרשימה. הוא מין פרופסור קטן שכזה. קרבריוס זה הכלב של הרמס. מי היה הרמס? הרמס הוא אל השאול. ישבתי יום אחד עם נער בן 13 ושוחחתי איתו על אבי רוד של הביטלס, על צד בי של אבי רוד של הביטלס. נורא כיף, נכון? שנינו היינו נהנים מזה. אבל בן 13 אין לו כל כך עם מי לדבר על זה. יותר מזה, ילדים בני 13 הם לא יודעים מה זה צד בי. וזה החלק השני והכואב, הבדידות, שפעמים רבות נובעת מחוסר היכולת של בעלי התסמונת ליצור קשר עם החברה. אחת הבעיות הכי גדולות שלי זה לדעת להתמודד עם סירוב או עם דחיות, כאילו עם לא משנה מה הסיבה, כאילו שתן לבן אדם מעל ומעבר, שאתה למישהו את כל לא הכבוד או לא משנה מה, ובסוף אתה מרגיש מלך אתה עורף. ב-1966 כשכתב מקארטני את ההתרסה שלו נגד החברה שמסרבת לקבל אליה את הלא שייכים, האבחון של האספרגר לא היה קיים. תסמונת אספרגר מופיעה בספרי ההבחנות רק מ-1994. כמו אב מקנזי ואלינור ריגבי, הסתובבו להם אלפי בודדים, מרוחקים, שאיש לא ידע מה יש להם. המנה היום היא בעצם שהשכיחות הגבוהה הזאת נובעת משני דברים. אחד, זה היכולת הטובה יותר שלנו להבחן, והשני, זה הרחבה של התחום. זאת אומרת שאלה שפעם קראו להם יורמים או חנונים או מוזרים או ילדי כפות, היום יכולים להתאים להבחנה. אנחנו יכולים ללכת לגן משחקים והוא יראה ילדים רצים, ובגלל שהוא מאוד חברותי הוא יתחיל לרוץ איתם, כי מבחינתו ככה הוא מצטרף למשחק. הילדים יחוו את זה בתור הצקה. ואז הם ידחו אותו, וברגע שידחו אותו והוא לא יבין, והם מבינים שהוא לא מבין, אז הם גם עושים ממנו צחוק. וכדי לפרוץ את המחסום החברתי, בעמותת אפי מפעילים סדנה מצולמת, ובה לומדים כיצד מפתחים קשר ראשוני. אני דווקא נכנס לסרט של בטמן. לא כמו שיגיע התור. תודה, הנה התור שלי. חבר'ה, ב-30 שניות זה לא תחילתה של ידידות נפלאה. אוקיי? כאילו, אתם צריכים להחזיק שיחה כדי שזה מה שנקרא שייתן לכם טעם של עוד. טל מנגן בהמון רגש, אך כשאני מולו, הוא נעלם דום. אולי מביך אותי העניין של האספרגר, שזה דבר
שאני מעדיף להראות דברים אחרים, צדדים אחרים. אבל אני יכול רק לקנא במה שהוא מסוגל לעשות. אתה יכול לפתור? באנגלית, אני בקושי בעברית פותר. 12-month period a year, keys, revise a script, edit. הוא דובר 8 שפות. Wo haben Sie das gehalten? רץ מרתון, כותב מוזיקה קלאסית, לומד לתואר שני. וזה הצד המרשים שיכול להיות למי שלוקים בתסמונת. סלומון שלנו, מאיפה הוא מגיע? מנורווגיה. ואיזה עוד עד שאנחנו עובדים איתו במפעל מגיע מנורווגיה? על הקרדה. על הקרדה, נכון. אלי עובד במפעל דגים, אבל הידע שלו מגיע הרבה יותר רחוק מארץ מוצאה של על הקרדה. למה פרצה לדוגמה מלחמת לבנון הראשונה? ירו בשחריר. זה התחיל מזה שדיברנו פה על... שהיה את האירוע במערת המכפלה עם ברוך גולדשטיין, ואז התווכחנו באיזה שנה זה היה וזה, ואז השאר הוא שלף. 94. נכון, ואני אמרתי לא 94, אני זכרתי שהייתי בצבא, ואז התווכחנו פה העובדים וזה, ואז הרגשתי שהוא שלף את זה מהר וזה, ואז התחלתי לשאול אותו, ואתה רואה שכאילו הבן אדם ממש שולט. Do you know how much 312 times 123 is? 38376. He's right. What? He's right. He's right? Yeah. עשרות סרטים וספרים נכתבו בהשראת הגאונות שאפשר למצוא בקרב בעלי התסמונת. יש כאלה שמרחיקים עד מוצרט, ניוטון ואפילו אלברט איינשטיין ומשייכים אותם לתסמונת. הניתוחים של פוסט מורטם הם ניתוחים נורא נעימים ונחמדים כי אין מי שיסתור אותם. ואכן מדברים על אלברט איינשטיין, על מוצרט, על ניוטון שהיה להם תסמונת אספרגר. ניוטון מספרים שהיה נכנס לכיתה ללמד ואחרי כמה זמן, מכיוון שהוא היה כל כך משעמם, אנשים הפסיקו לבוא. אבל זה לא הפריע לו, הוא היה מגיע ונותן את השיעור שלו מול כיתה ריקה, כי סדר צריך להיות, והוא נותן אותו באותה שעה, כל שבוע. אך למי שפשוט לא לגלות את כוח המשיכה, פעולות פשוטות כמו להכין כוס קפה או איך סתם לסדר את המיטה, כאן הוא כבר יצטרך דף הוראות. אדם מתמקד בתחום מסוים, והרבה פעמים תחומים אחרים, הפשוטים יותר לרוב, נפגעים כתוצאה מהדבר הזה. לכן המשימות הפשוטות ביותר של מלאכות היומיים הבסיסיות ביותר, התפקודיות, החל מהספונג'ה וכלה בללכת לשירותים לפעמים, נדרשות לפירוק לפרטי פרטים. אנחנו משתדלים להתמודד עם כל אחד ואחד בדרך האישית, עם תוכנית אישית, עם הבנת הבעיה המרכזית, כדי להביא את האנשים ליותר עצמאות ולתפקוד יותר מלא. אז זה החדר שלי ונמצא ברוב הזמן כשאני כאן בדירה אני נמצא רק בו. עוד אחד מהמאפיינים הבולטים הוא הדיוק וההקפדה על הפרטים. ואלה פוסטרים של בחורות ישראליות מפורסמות שאני מעריץ. עשיתי בדיוק 12 תמונות מכל אחת. למה היה חשוב לך שלכל אחד יהיה 12? לא, זה היה עדיף לי ככה כי חשבתי שאולי יותר מ-12 זה יותר מדי. אבל נגיד אחת יכול להיות ל-12 ואחד 10, מה רע בזה? בסדר, רציתי לעשות להם קצת שוויון לכל אחת. שאף אחד לא תיפגע. כן. הבוגרים הובחנו כמעט כולם מאוחר. בזכות המודעות הילדים יכולים לקבל היום טיפול מתאים כבר בגיל מוקדם. אלא שיום לאחר האבחון, המשפחה גם תישא את כל העול כמעט לבדה. אני למשל נאלצתי להפסיק לעבוד כשילד היה בן 2. כי בבוקר הייתי צריכה לקחת אותו לטיפולים, להחזיר אותו לגן, כי הוא היה ילד משולב, הוא היה בגן רגיל, לאסוף אותו מהגן, ללכת איתו שוב לטיפולים, לחזור איתו הביתה, לעבוד איתו על דברים שצריך ועל מיומנויות, לרדת איתו למטה ולעשות את כל הדברים האלה. יכול להכניס את זה גם עם זה, כן? אתה יכול לנסות? אני לא רוצה. יש 60% יותר מהסטטיסטיקה הרגילה של משפחות שאחד או שניים מבני הזוג לא עובד. יש 50% יותר גירושין מאשר בסטטיסטיקה הרגילה, כי המשבר הוא תהומי. האחים והאחיות של הילדים האלה חווים איזשהו משבר, וגם הם נזקקים לטיפולים. כל הדברים האלה הם דברים שהמדינה והחברה מסביבנו לא רואה. מבחינתם, אם הילד מטופל, הכל בסדר, וזה לא עובד ככה. הפתרונות של המדינה הם פתרונות ישנים נורא, מהגישה הרפואית. יש מוסדות, אז נכון, מוסדות זה טוב שזה קיים, ויש ילדים שצריכים את זה, אבל אתה מסכים איתי, וממש אתה רואה שהוא לא צריך את זה. זה לא משנה את העובדה שבגיל 3 לשם רצו לשלוח אותו. רצו לשלוח אותו לגן חינוך מיוחד. הוא לא ילד של גן חינוך מיוחד. ראיתם מה בניתי? אני עברתי. זאת מכונית מעופפת.
אתה לבן, אני שחור, אני חשוב, אתה באור. מה יש לך להגיד לאנשים רגילים שרואים פתאום אדם עם תסמונת אספרגר ולא יודעים איך להתייחס אליו? איך היית רוצה שיתייחס? כאדם רגיל, כמו אנשים כמוכם. לא נכנסתי למה יש לו, לאלי הבן אדם, לדבר איתו וכל מיני כאלה. הוא ממש, כמו שאמרתי, שווה בין שווים. ואולי יבוא יום זה ראייה אתית כשאנחנו אומרים, רגע, אם נוכל מחר לעשות בדיקת דם שתגיד, אני יכול לגרום לזה שלא ייוולדו ילדים תסמונת אספרגר. האם בעצם אני לא פוגע במגוון האנושי שחי כאן, וגם בהתקדמות של האנושות בהרבה מאוד תחומים? כמו בכל הגדרה ומונח רפואי שמדענים קבעו לו תווית, מאחוריה הסתתר תמיד בן אדם. גם אם הוא רק רואה את הפרטים בתמונה, הוא לא חסר את הכניעה להיות חלק מהפסיפס האנושי כולו. של כולם. של כולנו. שלום אלון שרביט. שלום. תודה מצוינת. 3 חודשים עקבת אחרי התופעה. האמת שפגשתי מאחורי התופעה מספר רב של אנשים, חלקם הצטלמו, חלקם לא. אבל אותנו כחברה, מה שמעניין זה מה זו התופעה הזאת. וכשאתה יורד למטה מאחורי הרבדים שיש לאותם אנשים, הם אומנם חסרי מיומנויות חברתיות, אבל הם בעלי כמיהה מאוד גדולה לשייכות. וכשאנחנו מדברים על אנשים בוגרים שרוצים שייכות, זה מקומות עבודה. והאנשים האלה ברובם הם בעלי אינטליגנציה וחלקם עם תארים אקדמיים שלא מוצאים עבודה. קשה לבוסים או למקומות עבודה. בדיוק, קשה להכיל אותם. אבל כשכן מקבלים אותם, הם מתגלים כעובדים מיומנים ומתחברים, כמו שראינו בכתבה, עם כל החברה. זה חלק אחד. לגבי הילדים הצעירים, כמובן משאבים, ברגע שישקיעו יותר, אז אותם ילדים לא יחוו את הצלקות הנפשיות שאותם בוגרים חוו. אלון שרביט, תודה רבה לך. תודה רבה.